שכבת אלמוג מציגה מחנה קיץ 2015. נשב בצד, מרימים פה מחנה ביד, תביא לי פטל עם 2 סוכר, מדע בדיוני וגיבורי על. קופץ בגובה והכל נראה אחרת, למחנה כבר נשמתי בשבט. קניתי חטיפים, הרסתי 2 תיקים, לא הולך להתגעגע להורים, הבטיח לחכות לך עד סוף העולם. לאן שלא תלך, הלב שלי שם. שכבת חניכים ואפילו הורים, כולם במחנה, כולם פה נהנים, תמיד אומרים לנו המרכזים. בין 7 ל7 לא לשכוח כובעים. שבט צר זה הבית האמיתי, 24/7 אפילו בשישי. שכבת קצת, מרימים פה מחנה ביד, שכבות אביב, אלון, תבור ודור והשמיניסטים, שכבת אלמוג לפני שהם עוזבים. שבט צר אותך אוהבים, עכשיו קבלו את כל הגדודים. שחר יעד, לפיד וגם עידן, שליט עתיד, דקל דן, גלעד, אלעל, איתן אתגר ואופק, קורס ברק שיעלו לכם לדופק, וכמובן שיש גם את גדודי השלוחה, יובל, תבל, ארבל, אל תתבלבל, ירדן, רם, אדיר וקורס דולב. איך אפשר שלא להתאהב? ושבט צר, מרימים פה מחנה ביד, מוזמנים להיכנס דרך השער. עכשיו תראו, כל הגדודים כאן ירקדו, 1000 חניכים לא טעו, בואו גם אתם ותצטרפו. מי בצוללות בכימים? למי יש דבק סנדות? נא לשים מים ולחבוש הרבה כובע. תודה. מי רוצה עוגיילה? לנקות מקלחות? מוזץ שיר